כי אין שום יאוש בעולם. בקש מהקדוש ברוך הוא, תן לי אמונה, כי רק על ידי אמונה זוכים להיות חיים מתוקים, זוכים לכל המתיקות של העולם. כי אין שום יאוש בעולם. בקש מהקדוש ברוך הוא, תן לי אמונה, כי רק על ידי אמונה זוכים להיות חיים מתוקים, זוכים לכל המתיקות של העולם. השם רוצה שתמצא אותו במה שעובר עליך בכל שנייה בחיים, למצוא את השם כבר. זה כל העבודה של האדם, למצוא את השם תמיד, למצוא את השם בכל מצב. הילידה היחידה שיש שאדם שוכח בו לעולם. אדם זוכר את השם, זוכר בו לעולם, אז אין לו שום ילידה. אדם חייב לעבוד במסלול החיים שלו, במסלול התשובה שלו. חייב לעבוד מה שהוא צריך לעבוד. איזה ילידה שלא תהיה לו. ברגע שהוא מוצא את השם, זה כבר לא ילידה. הוא מוצא את השם. כל מה שאדם יודע שהשם איתו תמיד, אז אין שום ירידה בעולם. איפה תרד? לפה, לפה, לאיפה תרד? כל מקום נמצא השם. השם הוא פה, השם הוא שם, הוא השם בכל העולם. אז השם רוצה שאני אעבוד אותו בניסיון הזה שאני עכשיו עצור, או קשה לי, או לא הולך לי. השם רוצה שאני אמצא אותו שם. למה יהושע הבון הכי גדול? למה? הייאוש זה כפירה מוחלטת בשם באה. כל זמן שהוא לא מתייאש, הוא נקרא מאמין בשם. אתה מאמין בבורא העולם שהוא חי וקיים. והשם באה כל יכול. כל יכול, אז הוא לא יכול לעזור לך? במצב שלך, מה שאתה עובר, הוא לא יכול לעזור לך? כשאדם מאמין ברחמים של השם, הוא ממשיך לעצמו רחמים. ממשיך לעצמו רחמים. האדם מאמין בטוב של השם, הוא ממשיך לו טוב של השם. הוא מקבל טוב מהשם. אם אדם יאמין ברחמים של השם, הוא יזכה לתשובה בלי סוף. יש לך רחמים אינסופיים, אינסופיים, יש לך רחמים כל כך ענקיים, שיכולים להספיק לתקן את כל העוונות של הבן אדם הכי גרוע בעולם, להחזיר אותו בתשובה בלי היסטורים. מי נקרא מאמין ברחמים של השם? מי שמעריך בתפילה, מי שעושה הרבה התבודדות. כן, עכשיו בבנקים ממש יש מבצע מיוחד. מי שמזמין 5 פנקסי צ'קים, נותנים לו כיפה חינם. למה? שיהיה כיסוי. מי שעשה לו כיפה, יזמין 5 פנקסי צ'קים.
כל שנה, לפני ראש השנה, יש איזה סיפור על אומן. כל שנה. רק בשביל למנוע את מי שרוצה, שיהיה קצת מניעות, כי פעם היינו צריכים להגיע לאומן עם הרבה כל כך הרבה תפילות. מה זה תפילות? כמה היינו מתפללים, היינו כוספים להגיע לאומן. היום, אנשים, בשביל מה הם צריכים להתפלל, הם מתקשרים לסוכן, בלי להגיע אליו אפילו. זהו, הכל, זהו, נרשמים וזהו. אז לכן, כל שנה יש איזה סיפור. גם עכשיו, אומרים, יש כל מיני התראות, כל דמיונות. הם מפחד, צריכים לסור לרבנו, וברוך השם. שלוחי נזרע לא נזוקים, כל שכן שלוחי רבנו הקדוש. נזוקים. הצדיק שומע על כולם, בהלוך, בשוב, בשיעה שמה, רק טוב יהיה לעם ישראל. השתבח שמו. טוב, איזה תפילה נתפלל, רק יש מקדש ברוך הוא שלהם על עם ישראל. אבא שם, הנה, תראה, הילדים שלך, חודש אלול, באים להתחזק, תראה, בנות שלך, באים להתחזק, כמעט כולם גרים רחוק, רובם פה גרים רחוק מהשיעור, ומגיעים, תראה, רוצים להתחזק. ילדים טובים, נכון? שבוכר שלך ילדים טובים. טוב, זה את השם. כשהייתי בגרמניה, אז הלכתי לדבור, בין היתר, היה לי קצת זמן, אז ישבתי, למדתי. מה למדתי? למדתי תחם על הרבי מלובוביץ', זכותו יגיד למין. ושם הוא מביא ראשי תיבות של אלול, שאריזה לביא אותם, כתוב בקצור של הרוך. ראשי תיבות הראשונים זה תשובה. מה עם ראשי תיבות של התשובה? ומה לשם אלוקיך? את לבבך ואת לבב זה ראשי תיבות אלול. זרעיך. שזה התשובה, למול את הלב, למול את אורת הלב. זה התשובה. כל אחד יזכה למות אורת ליבו. אחר כך יש שלושה עמודי העולם. שם תורה, תפילה וצדקה. אז גם להם יש ראשי תיבות. כתוב פסוק, והאלוקים, הנה לידו, שמתי לך, הנה לידו ושמתי לך, זה ראשי תיבות אלול, ושמתי לך מקום, אשר אנוס שם הרוצה. וזה מרמז על התורה, למה? כי הפסוק הזה מדבר על ערי מקלט, והתורה, שגם היא מגינה על האדם, מפני היצר הרע, מפני כל החושך של העולם הזה, מפני הרוצה. התורה מגינה על האדם מפני הרוצה הגדול שהוא היצר הרע. בגמרא במסכת מכות אומרת, דברי התורה קולטין, יש להם כוח לשמור על הבן אדם. כמו עיר מקלט. לכן מי שזוכה, שעוסק בתורה, צריכים לראות שעוד יהיה לו, תקרב ללימוד התורה. אז הוא זוכה שיש לו עיר מקלט. שתגן, יגן, התורה מגן על הבן אדם מכל הרע של העולם הזה. תפילה, זה ראשי תיבות שכולם מכירים. אני לדודי, ודודי לי. כן? זה העניין של התפילה. שאדם הוא כוסף לשם, מתפלל לשם. השם כוסף אליו, השם. זה העניין של התפילה, הצדקה. זה מומז בפסוק. שמובא במגילת אסתר, איש לרעהו, מתנות לאביונים, זה גם השתבות,
אלול, שזה יש לה צדקה, איש לרעהו מתנות לאביונים. עכשיו, אז עכשיו יש השתבות של הגאולה. מה עם השתבות של הגאולה? ויאמרו לאמור, אשיר על השם. אז באמת אריזה לא הופך את הסדר. אריזה כותב, אשיר על השם ויאמרו לאמור. כי אז יוצר השתבות אלו כסדר. כן? אז באמת, כשקראתי את זה, למדתי את זה, ישר, רושם שמחנן אותי להבין, מהו הפסוק שמרמז על הגאולה? אשיר על השם. הגאולה זה לשיר השם. הגאולה זה ללכת עם תודות והודיות. גם דבר שנראה לך חושך גמור. חושך גמור. תלך עם תודות והודיות ושירות ותשבעות לשם, יהפוך לאור גדול. כל דבר ודבר. שאדם זוכה ממש שהדבר הזה מקבל אותו באמונה, הופך לו לאור גדול. השבוע, ביום שני, ברוך השם, שבוך הוא לא שוכח אותי, שבוך הוא. אז תודה לשם על הכל מה שעושה איתי. אז יום שני ממש, היה לי כזו עצבות, ממש עצבות, ממש, אני מודה כשברוך הוא שזיכה אותי שכבר, שכמעט, כמעט לא היה לי עצבות הרבה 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 זמן. אז טוב, אז מה עושים? דברים עם המלך, אמרתי לבוא לעולם, אתה רוצה שאני עצוב? אז אני שמח שאני עצוב. מיד נהייתי שמח על השנייה. מיד נהייתי שמח. אפילו לא רק שנהייתי שמח, התגלגלתי לצחוק, אמרתי, מה? אני שמח שאני עצוב. אני צחוק מזה. אתה רוצה שאני עצוב, אני שמח שאני עצוב. אני שמח, וכל מה שאתה רוצה שיעבור עליי, אני שמח. שמח. קבל את זה בשמחה. אתה רוצה שיהיה לי ירידה? אני שמח בירידה. תודה לך על הירידה. אתה רוצה שהיא לא ילך לי? אני שמח שלא ילך לי. אתה רוצה שיהיה קשה לי? אני שמח שקשה לי. אתה רוצה שהיא כאב לי? אני שמח שכואב לי. מה שאתה עושה איתי? אני שמח, קבל את הכל באמונה. שזה, מה שאתה עושה איתי זה הכי טוב, זה מצוין. אני ממש שמח במה שאתה עושה איתי. וזה כאמונה. וזה רבנו הקדוש מביא את זה בתורה כופנון ה. רבנו הקדוש כותב, הוא כותב שהעצבות זה הפך מהאמונה. כך כותב רבנו. מה שאדם יש לו עצבות ועצלות, זה מהמת חסרון אמונה. טוב. רבנו כותב שם בתורה הזאת, ומה זה אמונה? שאינו ירא משום דבר, לא מפחד מכלום. כלום הוא לא מפחד. כל ניסיון שבא, הוא יודע שאם הוא משהו מחזיק באמונה, אז זה גם יקרב אותו לשם. כי אדם צריך למצוא את השם בכל שנייה בחיים, בכל מקום בחיים, בכל מצב בחיים, למצוא את השם יתברך. זה כל העבודה של האדם, למצוא את השם תמיד. בכל רגע ורגע למצוא את השם. אז הוא לא יראה מכלום, גם מדבר שנראה הכי מפחיד, הוא לא מפחד. אז רצון השם, קודם כל, נשמח בזה, נגיד תודה לשם הזה. בוודאי גם משם, זאת אומרת, כשהיה לי עצבות, היה לי מחשבה, שבוודאי שאני בך רוצה גם פה, שאני אמצא אותו. ושאני בך רוצה לקרב אותי. כל דבר זה בא לקרב את הבן אדם. אדם זוכר את השם. זוכר את בורא העולם, אז אין לו שום ירידה. הירידה היחידה שיש, שאדם שוכח את בורא העולם. זה הירידה היחידה שיש. כל זמן שאדם זוכר את בורא העולם, אז איזה ירידה יש פה? אז השם רוצה שנעבוד אותו,
בניסיון הזה שאני עכשיו עצוב, או קשה לי, או לא הולך לי, או יש לי איזה ניסיון, אפילו דבר הכי נוראה. שם אותו שאני אמצא אותו שם. ששם אני אמצא אותו, ומשם אני אכיר אותו, משם אני אדע אותו, משם אני אתקרב אליו, משם אני... אז אני שמח, קודם כל שמח, לפני שעוד אני מבין, קודם כל, את האמונה שזה טוב. כבר שמח, וגם אומר תודה כבר. עוד לפני שבכלל נכנסים להבין, מה אפשר ללמוד מזה, מה אפשר להתקרב מזה, מה השם רוצה ממני. קודם כל, לא רואה שם. ככה אתה רוצה, השם? אני שמח שאני עצוב. זה הכי מצחיק. אני שמח שאתה... שמח, שמח מכל דבר. אני שמח בניסיון הזה שאתה נותן לי, בקושי הזה שאתה נותן לי, לא מפחד מכלום. אז הוא אומר, הבן מי שיש לו אמונה, הוא לא ירא משום דבר. לא מפחד משום דבר. יש לו את השם. וכל מה ששם, אין זה לטובתו, אין רע בעולם. ואינו משגיאה על שום ביטול ובלבול בעבודתו יתברך שמו. גם אדם לא הולך לעבודת השם. ממש יש לו ביטולים בעבודת השם, בלבולים. הוא לא מתבלבל מזה, הוא לא משגיאה על זה. למה זה? רק עושה את שלו. מה שצריכים פה לשלב, לשלב בשביל שאדם יהיה לו שלמות, כאב לשם ברצה משלב את שני הדברים, את האמונה והרצון. כשאדם יש לו את העבוד, שני העבודות האלה, שזה עבודת האמונה, להאמין שהכל מהשם והכל לטובה, והרצון, כשאדם יש לו את השני הדברים משולבים, אז הוא מאמין, קודם כל מאמין, התבטל, הוא מאמין שזה, הוא לא מתבלבל מזה. ומצד שני, הוא גם מתגבר ברצונות. אני רוצה מעכשיו להתקרב לשם, אני אתפלל לשם שיזכה אותי. עושים תשובה על הרצון, כמו שהסברתי, מתפללים על הרצון, מחזיקים הרצון, שהשם יקרב אותי מעכשיו. שמעכשיו הקשבור יעזור לי, שאני לא אתבטל, שאני לא אתבלבל. מקבל את מה שעובר עליי באמונה, שזה טוב, אומר תודה, לא מתבלבל מכלום. לא אומר הבנו, ולא, אינו משגיע, הרשום שבנו היא ממש חריפה מאוד. חריפה מאוד, חריפה, חריפה, חריפה מאוד. אינו משגיע על שום ביטול ובלבול בעבודתו יתברך שמו. אפילו אדם מתבטל, לא שאדם הולך, אדם מצדו לא רוצה להתבטל. מצד הרצון שלו, לא רוצה להתבלבל. אבל אדם חייב לעבור. אדם חייב לעבור במסלול החיים שלו, במסלול התשובה שלו. חייב לעבור מה שהוא צריך לעבור. שזה הרבנו כותב בתורה של התשובה, שזה יש דרכי התשובה, שני דרכים לתשובה. מה הם שני הדרכים של התשובה? עליות וירידות. זה שני דרכים של התשובה. אין דרך אחד לתשובה. מי שחושב שהתשובה זה רק עליות, הוא לא... הוא רחוק מהתשובה. כי התשובה יש בה שני דרכים. והרבנו הקדוש אומר, צריכים להיות בקי בשתי הדרכים. בעלייה ובירידה. אדם צריך לדעת להיות בקי בשני הדרכים של התשובה. למצוא את השם בכל מקום. בעלייה, כי אדם, מה, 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 מה אדם, מה קורה איתו? אדם, בעלייה, הוא רק, הוא מתחיל להיות מבסוט מעני שלו, מבסוט מעני שלו. בירידה, הוא שבור מעני שלו. הוא רודף את עצמו. בעלייה הוא מתגאה, בירידה הוא מתייאש. שיביתי אני לנגדי תמיד. רק רואה את אני שלו. הוא לא מוצא את השם, הוא לא רואה את השם. אדם, זה מה שרבנו אומר, מה זה התשובה? זה למצוא את השם בכל מצב. בעליות למצוא את השם. כשאדם עולה, אז למצוא את השם. תודה לך השם שאתה מקרב אותי. איזה הסת עושה איתי. איזה רחמים יש לך. תודה לך שאתה מקרב אותי. מתקרב אותי עוד יותר. כי, אתה, כי השם הוא אין סוף. יש תמיד איפה עוד לעלות ועוד לעלות. אין סוף לעליות. מה אתה כבר מבסוט מהעלייה הזאת בנצר? תחפה, תודה לשם על העלייה שאלה אותך, ותבקש ממנו שיעלה אותך עוד. עוד יעלה אותך. זה בקי ברצו. זה בקי בעלייה. מה זה בקי בשוב? בקי ברידה. שהוא יודע שהשם איתו. עכשיו, איזה ירידה שלא תהיה לו. ברגע שהוא מוצא את השם, זה כבר לא ירידה. הוא מוצא את השם. הירידה היחידה
שאדם שוכח את השם, שאדם חושב שזהו, גמרנו, אין לו קשר עם השם, זהו. כל מה שאדם יודע שהשם איתו תמיד, אז אין שום ירידה בעולם. שום ירידה בעולם אין. שום דבר. הירידה היחידה שאתה, כי איפה תרד? לפה תרד? בכל מקום נמצא השם. השם הוא פה, השם הוא שם, הוא השם בכל העולם. אתה בא שמולד. בכל מקום נמצא השם בך, אז איפה תרד? הירידה היחידה שאתה חושב כמו שאין, במקום שלך שם לא נמצא השם, שלום. זה הירידה היחידה. שאתה נופל מהאמונה. כל זמן שאדם חי את האמונה, אז אין שום ירידה. בקשור, כל זמן שאדם זוכר, שכל התשובה זה רק רצון. חי את האמונה, לא אכפת לו, אבל הוא כותב, שלא משגיע, רק עושה את שלו, זה בחינת ערך אפיים, שאין שום דבר יכול לבלבל אותו, כי לא אכפת לו שום דבר. הוא לא אכפת לו שום דבר. שום דבר לא אכפת לו. מה זאת אומרת לא אכפת לו? לא אכפת לו. השם רוצה שאני פה יעבוד אותו? לא אכפת לי. כשאדם אכפת לו, רק רוצה לעבוד השם בעליות, אז זה כבר חוסר אמונה. כי הוא רק רוצה לעבוד השם, יש לו תנאים לשם. אם לא, הוא מגיש כתב התפטרות לקדוש ברוך הוא. לא מתאים לו. אכפת לו, אני רוצה לעבוד השם. רק שהולך לו, רק שהוא בעלייה, רק שהוא בתעוררות, רק שהוא הולך לו כמו שהוא רוצה, אז הוא מוכן לעבוד השם. מיד שלא הולך לו כמו שהוא רוצה, הוא כבר זה, הוא עצום, מדוכה, מיואש, זהו, כבר לא, זהו, לא מתאים לו לעבוד השם. השם רוצה שתעבוד אותו עכשיו במצב שלך, בניסיון שלך, בבחינה שלך, אפילו שיש לך ביטול מעבודת השם, ככה השם רוצה, השם רוצה שתמצא אותו. במה שעובר עליך בכל שנייה בחיים. לכן לא אכפת לי כלל. אומר רבנו, לא אכפת לי. שום דבר לא אכפת לו. רק עושה את שלו, בעבודתו את השם ברך. מה הוא עושה? זה עבודת הרצות. מה הוא עושה? זה עבודת הרצות. עכשיו אני מוצא את השם פה. ומה עליי לעשות? לרצות. לרצות. לחשוף, להתגעגע. לבקש מהשם, שיקרב אותי עוד. אני שמח, מצאתי את השם במקום הירידה שלי, אבל עכשיו אני מכוסף, רוצה, שהשם בך יזכה אותי, ללמוד תורה, למצוא אותו בתוך התורה, בתוך התפילה, בתוך עבודת השם, ובינתיים, אם אני עכשיו צריך למצוא אותו גם, לא בעבודת השם, מוצא אותו. מוצא אותו. זה מוצא אותו. כל מצב, אני מוצא את השם. זהו. זה מה ש... כל מצב ומצב. ממש. כל מצב. רבי ינון הורי, זכותו הגן לממן, אז היה בעל יסורים, בא לבקר אותו איזה קורב אליו, אז לפני שנפרד ממנו, בירך אותו, שנפגש בשמחות. אז רבי ינון אומר לו, אנחנו כבר בשמחה נמצאים. אנחנו כבר נפגשנו בשמחות, אני שמח ביסורים שלי. אנחנו כבר נמצאים בשמחה, איזה שמחה שאני שמח ביסורים שלי. מבקש בשמחות, אנחנו כבר נפגשנו בשמחות. זה הצדיקים בעלי אמונה, שהם שמחים תמיד. תמיד, שמחות, כל החיים שלנו זה שמחות. אפילו עצובים שמחים שהם עצובים. זה החידוש הקדוש שהיה לי השבוע. עוד חידוש שהיה לי השבוע, הזה השם, יש איזה יהודי תלמיד שלי, יש שם בצפון, צפון גדולה מאוד, אז, ואני גם שנה את הפרטים, אז אף אחד יכול לדע, אף, גם אם הוא ישמע, גם הוא ידע שמדבר עליו. שנה את הפרטים. כי יש עניין רק ללמוד, רק למדתי מזה. היהודי הזה, אני מטפל בו כבר הרבה זמן, ומתפלל עליו, ומלווה אותו, ועוזר לו, וכו' וכו'. השבוע מדבר איתי, אמר לי, זהו, אומר, אני מתייאש, התייאשתי, אני מתייאש. אומר עליו, זה ניסיון, תכף נסביר. מתייאש. אז אמרתי, הוא מתייאש, אני גם מתייאש ממנו.
אז הבנתי למה יאוש זה אבון הכי גדול בעולם. לא סתם שהוא אבון, לא רק שאם תשווה אותו לכל אבון הוא יותר גדול. רב נתן כותב שאפילו כל האבון שאדם עשה, כל העברות הכי גדולות שאדם עשה, אם אומר נואש, זה קשה מכולם. זאת אומרת, אם תיקח את כל העברות של העולם, שים אותם בכף מאזניים, תשים את הייאוש, רק את הייאוש לבד, בכף מאזניים שנייה, מכריע את כולם. לא רק בהשוואה לכל האבון שהוא האבון הכי גדול, אלא גם תיקח את כל העברות של העולם. תשים בהשוואה לייאוש, הייאוש, כשהכל כנגד כולם, והוא מכריע את כולם. למה? למה הייאוש? הוא מכריע את כולם, למה? למה הייאוש הוא האבון הכי גדול, למה? כי אדם עובר עליו, נכשל באבון, לא הצליח למצוא את השם באבון, בירידה הוא לא הצליח למצוא את השם, בסדר, אבל עדיין הוא, יש לו אמונה בשם. גם אדם נכשל באבון, ועובר עוד עבירות, ועוד עבירות, עדיין יש לו אמונה בשם. הייאוש זה כפירה מוחלטת בשם ברך. כפירה מוחלטת בשם ברך. אתה לא יכול להגיד שאתה מיואש ומאמין בשם. אתה לא יכול להגיד את זה. אם אתה מאמין בשם, אז אין שם בכלל. הרי רבי נחמן ברסלב עלה כל העולמות, והוא ידע לעלות כל העולמות, וירד לכל המקומות שבעולם, ולמד את כל התורה כולה, חיפש לייאוש, לא מצא אותו, אין ייאוש, רבי לא אמר שאין ייאוש. אתם יודעים, אחד עמד על הגג, והוא אומר על עצמו, אין לו אישה, הוא רוצה לקפוץ מהגג, ואין לו ילדים, ואין לו פנסה, אז איזה ברסלב צועק לו, אין ייאוש, הוא אומר, מה גם אין ייאוש? גם אין ייאוש. אבל הוא אמר שאין ייאוש, אתה מחפש לייאוש, אין ייאוש. אבל הוא אמר ייאוש, אתה ממציא אותו, זה הכפירות. כי אדם, למה ייאוש יותר קשה מכל העבירות? למה? כי אדם עובר עליו, צד היצרת גבר עליו, נכשל, עבר עבירות, עדיין כך שהוא מאמין בשם. כל זמן שהוא לא מתייאש, הוא נקרא מאמין בשם. יש לו איזו תקווה בלב, שעוד יהיה לו ישועה, ועוד יחזור בתשובה, יש לו איזו תקווה כלשהי בלב. ייאוש, פושו, אומר, זהו. מה, זהו, גמרנו. ייאוש, או להגיד, אני לא אגיד את זה על בורא עולם, להגיד שאין, זה אותו דבר. זה אותו דבר. למה? אם אתה מאמין בבורא עולם, שהוא חי וקיים. מה? והשם בך כל יכול. כל יכול, אז הוא לא יכול לעזור לך? במצב שלך, במה שאתה עובר, הוא לא יכול לעזור לך? כשאדם מאמין ברחמים של השם, הוא ממשיך לעצמו רחמים. מה הוא שואלם? אני מאמין שהכל זה רחמים, ואתה כולך רחמים, והכל זה רחמים, הוא ממשיך לעצמו רחמים. כשאדם מאמין בטוב של השם, אז נמשך לו טוב של השם. הוא מקבל טוב מהשם. כשאדם מאמין שהשם כולו חסד, והוא מלא חסדים, אז נמשך ממש, הוא מקבל חסדים. וזוכר, הטוב כי לא חלו רחמך, רחם כי לא תמח חסדך. כל יום אומרים זה בתפילה. אז אין, החיים שלך הם לא נגמרים, החסדים שלך לא נגמרים. הטוב כי לא חלו רחמך, אין. יש לך רחמים אין סופיים, יש לך רחמים כל כך ענקיים, שיכולים להספיק, לתקן את כל העוונות של הבן אדם הכי גרוע בעולם, ולהחזיר אותו בתשובה בלי איסורים. אם אדם יאמין ברחמים של השם, הוא יזכה לתשובה בלי איסורים. להאמין ברחמים של השם, תאמין ברחמים של השם. אני מאמין ברחמים שלך, יש לך כאלה רחמים שאתה יכול לעורר אותי בתשובה, לקרב אותי ולהחזיר אותי בתשובה. מאמין. מי נקרא מאמין ברחמים של השם? מי שמעריך בתפילה, מי שעושה הרבה התבודדות. כי מי שרחמים בתפילה, זה דבר אחד. אתה לא יכול להגיד מאמין ברחמים, לא מדברים בו לעולם. לכן הגמרא קורא לקדוש ברוך הוא, רחמנה, רחמים. בגמרא שרוצים לדבר, אומרים לקדוש ברוך הוא, איך כתוב בגמרא? רחמנה. לכן הגמרא קורא לתפילה רחמים. ביקש עליו רחמים,
מילה זה רחמים. תעשה שעה התבודדות כל יום. מינימום שעה כל יום. זה נקרא שאתה מאמין ברחמים של השם. תעמוד, תספר בו של עולם עובר עליי, חפש בו של עולם, יש לך רחמים אינסופיים, אני מאמין ברחמים שלך, אין רע בעולם, אתה כולך טוב, הכל זה השם, אין עוד בדור, הכל זה טוב, הכל זה השם, אין, הכל השתבש מה זה. לכן עכשיו, תקשיבו טוב, עכשיו אני אומר את מה שאני אומר, לא אני אומר לאותו יהודי, שהמשהו מתייאש, למה כשאדם אומר, כשהמשהו מתייאש, אמרתי לזה, אני גם מתייאש ממנו, כל מה שאדם, עוזר לעצמו, ורוצה שנעזור לו, בסדר, נעזור לו, אבל עכשיו אם הוא התייאש, עוד מה הוא חושב שאני אעשה במקומות העבודה, וכן אני יכול לעשות את התיקון שלו, יש לי מספיק את התיקון של עצמי, אני יכול לקחת את עצמי גם את התיקון שלו, מה פתאום, של אף אחד, לא יכול לקחת את התיקון של אף אחד, של אף אחד בעולם, אני יכול לקחת את זה, את התיקון של עצמי, יש לי מספיק את התיקון של עצמי, הלוואי ואני אעמוד בתיקון של עצמי, הלוואי, אז מה אני יכול לקחת תיקון של מישהו אחר? לא יכול. לא יכול. לכי כל הזמן שאדם חי ומחפש את התיקון של עצמו, אז עכשיו רוצה שתעזור לו, בסדר. איש תאהיב יעזור לו. ויום על אחיו חזק, איש לאהו יעזור לו. בסדר, בוא נעזור לך, בוא נתפלל לך, בוא תצליח משהו, בסדר. נחזק אותך. אבל מה אתה אומר? אני מתייאש? אני מתייאש בך. וזה בחינה, זה מה שאמרתי, כשבוך הוא מתייאש מהבן אדם. כל מה שאתה מאמין, עובר עבירות, אבל אתה לא מתייאש. אז השנבח, הוא לא מתייאש ממך. כשאדם מתייאש, כשבוך הוא מתייאש, אני גם מתייאש ממך. זה מה שהבנתי. כי נכון שאני סתם בן אדם, אז טוב, הוא מתייאש, אז אני מתייאש ממנו. מה אני יכול לעשות? מה אני יכול לעשות? אם הוא מתייאש, מה אני יכול לעשות? מתייאש, אני גם מתייאש ממנו. אני יכול לעשות לו. אבל גם כשבוך הוא שהוא כל יכול, הוא מעניק את העולם מידה כנגד מידה. אתה מתייאש, אני מתייאש ממך. כל מה שאתה מאמין בי, שאני כל יכול, ואני מלא רחמים, מלא טוב, ואני רוצה תמיד לעזור לך, עובר עליך, ועכשיו מה שאני רוצה להגיד לכם לכל אחד פה, מה שאמרתי לו, אני אומר לכל אחד פה, באמת, באמת, הוא צריך לשמוח. ואני לא אומר בהשוואה, כי לפעמים רוצים להגיד לבן אדם, טוב, בהשוואה להרים, תשמח. זה גם לא נקרא אמונה. לשמוח בהשוואה לאחרים זה לא נקרא אמונה. אמונה זה לשמוח, כי זה מה שאתה עובר, זה הטוב ביותר שלך. אין טעויות פה בהשגחה. לשמוח, לא צריכים להשוואה, באמת אם להשוואה אותו, אז עד רבה. הוא נשוי, שלצערי הרב יש עיכוב הזיבוגים בדור שלנו, שיש הרבה מאוד נשויים. יש לו כבר שני ילדים, שבדור שלנו, בדור שיש הרבה גם נשואים, גם אליהם ילדים. והוא נוסע כל שנה לאומן, ברוך השם, והוא מפיץ. ובקיצור, יש לו לשמח, לא מפה עד הודעה חדשה, בהשוואה לאחרים, אבל זה לא נקרא שמחה. זה לא נקרא אמונה. השמחה הזאת, לשמח בהשוואה לאחרים, זה לא נקרא אמונה. זה שמחה שלא אמונה. השמחה שנקראת אמונה, שהוא שמח בעצמו. שמח בחיים שלו. שמח בתיקון שלו, שמח בשליחות שלו, שמח במה שהשם מעביר אותו, זה נקרא אמונה, בלי להשוות את עצמו לאף אחד, בלי להשוות את עצמו לאף אחד בעולם, זה נקרא שמחה של אמונה, שמחה של אמונה, שאדם שמח, כי נכון, יש לו ניסיון ששמונה שנים אשתו לא התעברה, ואשתו מתייאשת, ועושים טיפולים, באמת זה סיפור שהיה שבוע, אתה מתייאש, אני גם מתייאש ממך, מה אני יכול לקחת את התיקון של עצמך? מה אני יכול לעשות את התיקון של עצמי? אתה מחזק באמונה, אז אני איתך באמונה, איתך בתפילות, איתך בלעזור לך, ולעזור לך, השם זיכר אותי לעזור לו, בהרבה הרבה תחומים עזרתי לו, כל התחומים, ממש, ממש לעזור לו, ממש כפשוטו. בסדר, קצת קשה לך בתיקון שלך, בסדר, אפשר לעזור לך, אבל אתה רוצה את התיקון שלך, שמח בתיקון שלך, אתה צריך לעזור לו, בסדר, אין בעיות, השם, נתן לי שאני יכול לעזור לך, אני אעזור לך, אבל אתה מתייאש? אני מתייאש, וגם השם בך מתייאש ממך. זה הדבר השני שהבנתי השבוע. גם שם, אתה מתייאש, תתייאש, מצוין. זה הבחירה שלך, זה האמונה שלך. זה האמונה שלך שחשבון אתה מתייאש? פרושו לא יכול להגיד בפה, אתה כופר לגמרי בשם? אם זה הבחירה שלך לכפור בשם, אתה מתייאש. תתייאש.
אם זה מה ש... אם זה מה שהגעת, אז זה האמונה שלך, בבקשה. אין דבר כזה. לכן אמרתי, לא, זה לא נכון, נכון שבהשוואה לאחרים יש לו הרבה מה לשמוח, אבל זה לא השמחה האמיתית. השמחה האמיתית, בלי להשוות את עצמי לאף אחד. בלי להשוות את עצמך לאף אחד. לשמח. לשמח בני בהלכך. לא שלא תיקחת גם שלך, אז מחילה מקבותכם. מה אם יוקח לך? היה תיקחו לך גם מה שיש לך. ככה אני ישב. שמח בני, תקשיבו אותו. שמח בני בחלקך, אחרי תקחו לך גם מה שיש לך, כי כשאדם לא שמח בחלקו, אומרים, אתה לא שמח, אלא גם בוא ניקח לך. וגם יעבירו לך את מה שש... וכשאדם שמח בחלקך, ואז מה? תקבל גם מה ששייך לאחרים. כי כל העצובים והמיואשים, אומר, אלא, קחו, בוא, אתה שמח, בוא ניתן לך את מה ששייך לכולם. זה שני נוסחים. שמח בחלקך, אחרי תפסיד גם מה שיש לך, שמח בחלקך, ואז תקבל גם מה שלא שייך לך. אז הבנתם? עכשיו תשאירו איתי. שמח בני בחלקך, אחרת תפסיד גם מה שיש לך. שמח בני בחלקך, ואז תקבל גם מה שלא שייך לך. השמחה תהייך, העולם לפניך. איי, איי, איי. השמחה לפניך, העולם לפניך. אתם יודעים איך אני אשאל? ושמחת בחייך, והיית שמח. ושמחת בחלקך, והיית שמח. ושמחת בחייך, והיית שמח. ושמחת בחלקך, והיית שמח. לי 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 ושמחת בתיקוניך, בשליחותיך. כן, השיר בשליחותיך, בתיקוניך. אתה רוצה שאני אשתה? בבקשה, אני אשתה. אין בעיה, משום. תודה לך, כשברוך הוא, על הכיסא, על השולחן, על בית כנסת, על החשמל, על כל הטוב, תודה לך, השתייה, והקוש, והקש. הקוס והקש. הקוש והקש. איזה דוש לפונקים, תראה. פעם היו הולכים עם מטפחות, כאלה מבט, אתה זוכר אותם? אני זוכר אותם. לא, אני מבט. איזה תיקון זה היה. תיקון. שאתה משהו. היום שאתה משהו. פעם כוסות, צריך לחוס. אתה גם שאתה משהו. לחוס, שאתה משהו. איזה טוב השם, אה? איזה חיים יפים, אה? שאתה משהו אליו. טוב, אז מה למדנו? עכשיו תקשיבו אותו. אז לכן, אני חשוב לי לחזור לנקודה האחרונה שדיברתי עליה, כי זה מסר לכל אחד. כל אחד צריך, האמונה זה השמחה. ועל זה צריך להתפלל, תן לי אמונה, תן לי אמונה, תן לי אמונה. בואו שלום, זה מה שאני צריך לעבור? כן? זה מה שאני צריך לעבור? בסדר. פה אני צריך למצוא אותך, פה אני צריך להתחבר לך. מצוין, מצוין. בואו תקשיבו טוב. אנו אומרים בסוף התפילה, אין כאלוקנו. אומרים זה בשירה, אנחנו אצלנו בישיבה. אין כאלוהינו, אין כאדוננו, כמלכנו, אין כמושיענו. מי כאלוהינו, מי כאדוננו, מי כמלכנו, מי כמושיענו. נודה לאלוהינו, נודה לאדוננו, נודה למלכנו, נודה למושיענו. אתה הוא אלוהינו, אתה הוא אדוננו, אתה הוא מלכנו, אתה הוא מושיענו. אז מה רואים פה? קודם כל אומרים אין כאלוקנו. קודם כל אמונה אין. אין כאלוקנו. קודם כל. אחר כך, מי כאלוקנו? לא ששואלים, אלא אומרים אין, מי כאלוקנו. אבל מה אומרים? קודם כל אומרים נודה, ואחר כך אתה הוא. רואים שרק עד שאדם מגיד תודה, אומר תודה, יכול לדעת את השם.
רק אחרי שאתה אומר תודה, יכול להגיד אתה הוא. רק אחרי שאתה אומר נודה, שאתה מאמין, בתחילה אתה אומר תודה, נודה לאלוקנו. אפילו אתה לא מבין, אתה עוד לא מבין. אותו רק מאמין שנודה לאלוקנו, צריך להגיד תודה. אז אחר כך תראה שזה אתה הוא אלוקנו, אתה תראה שזה הכל, אתה אלוקנו, אתה הוא אדוננו, אתה מלכנו, אתה משענו. באמת, אנחנו אומרים, אבינו מלכנו. אבינו מלכנו, כל מה שאומר, אבינו מלכנו, אבינו אתה, אבינו כאן, אין לנו מחיל אתה, אבינו כאן, כרחם עלינו, אבינו כאן, שאלפו אלף, שתמה, למה אומרים אבינו מלכנו? למה אומרים אבינו מלכנו? למה? כי אבינו, אבא, הוא רוצה לתת לבן שלו הכל, אבל הוא לא כל יכול, הוא רק אבא. מלך, יכול לתת לבן שלו הכל, אבל הוא לא יכול לתת לו הכל, כי הוא מלך, הוא עשה עבירות, והוא לא מגיע לו. מלך, מלך, זה יש חוקים, מלך, מלך, מלך. אנחנו אומרים, שמה? שאנחנו אומרים, אבינו שהוא רוצה לתת הכל לבן שלו, ואבא רוצה לתת לבן שלו הכל. ומלכנו, הוא כן יכול, אז אנחנו אומרים מלכנו, שאתה גם אבא שלנו, שאתה רוצה לתת לנו הכל, וגם אתה מלכנו, שאתה כל יכול, אתה יכול לתת לנו הכל, זה אבין מלכנו. אתה גם רוצה, וגם כל, אתה יכול, יכול. אתה יכול לתת לנו. אפילו ש... אז לכן אבין מלכנו. אתה רוצה לתת לנו הכל, ויכול לתת לנו הכל. זה אבין מלכנו. אז לא, שאתה בא שמונה. זה... כן. עכשיו, צריכים לדעת, שבאמת הבחירה זה לעתיד. הבחירה זה רק לעתיד, מפה ועלה, מהרגע הזה ועלה. אבל מה שהיה עד הרגע הזה, זה אמונה. אתה מזכור את זה. האמונה, זה מה שהיה עד הרגע הזה, זה אמונה. הבחירה, לכן כתוב, בחרת בחיים. לא כתוב, בחרת על העבר. בחרת מכאן ועלה, תבחר בחיים. זה הרצון, זה עבודה של הרצון. ובחרת, זה עבודה של הרצון. שעכשיו אני אתחיל לרצות, מהרגע הזה אני אתחיל לרצות, להתפלל על זה, ולבקש על זה, ולרצות את זה. זה בחרת. כמו שסברתי, שהבחירה זה הרצון. אבל האמונה זה מה שהיה עד הרגע הזה. מה שהיה עד הרגע הזה, זה ככה השם רוצה, תמצא את השם שם. ותתקרב לשם ממה שעובר עליך. תתקרב לשם, תתקרב לשם מכל מה שעובר עליך. עכשיו תקשיבו טוב. כן, אז באמת, לכן באמת מה שרבנו מביא תורה וב, שאדם צריך למצוא את השם בך בדרכי התשובה. רבנו מביא את הפסוק, אם ישק שמיים שמעת, מציעה שעוד הנה כאן, כי בכל מקום שנפלת לשם, נמצא איתך השם יתברך, כי אין שום יאוש בעולם. כך אמר רבי נחמן, כי בכל מקום שאתה נמצא שם, נמצא איתך השם יתברך. אז מה? אם יצעק שמיים שמעת. תמצא, תדע שהשם עוד, יש לך עוד איפה לעלות. והציעה שאול, הנה כאן, תליה, השם לידך תמיד. לך, כל הזמן נמצא איתך, השם דברך, כי אין שום ייאוש. אז מה אתה מחפש את הייאוש? הרבנו מה כבר אין ייאוש? ואתה חושב, אתה יותר רבן, אם הרבנו לא מצא, אתה יכול למצוא את הייאוש? חיפש, חיפש, לא מצא ייאוש, אמר אין ייאוש, חיפש. אבל נחיפש, אולי יש ייאוש, איפה אולי חיפש, בכל העולמות. לא מעשה את הייאוש. אז לכן, כל העבודה של האדם זה רק לזכות לאמונה. בבקש מהקדוש ברוך הוא, תן לי אמונה. כי רק על ידי אמונה, זוכים לחיות חיים מתוקים, זוכים לכל המתיקות של העולם. כי אין שום ייאוש בעולם. עכשיו תקשיבו אותו, תראו. תמיד אמרתי לכם, למדתי אתכם, שהתכלית של הבן אדם, אמרתי לכם את זה מהזוהר כמה פעמים, מהרבנו הקדוש, כמה פעמים, שהתכלית של הבן אדם,
זה לדעת את השם, להכיר אותו. עכשיו, גם אלה שלומדים את השס, לומדים את השס. כולם, מי לומד שס ולא לומד בעיון, לא לומד רשב"א וריטב"א. אז בוא נקרא לכם קצת מהרשב"א ומהריטב"א. כן? מה התכלית של הבן אדם? בוא נקרא לכם. הרשב"א הקדוש. כן? בוא נקרא לכם. בעזרת השם, אז זה השם. ידעו שהרשב"א, מסכת ברכות, דף יהודה עמוד שני. אמר רבי יוסי בר חנינא, שמע רבי אליעזר בן יעקב, המתפלל צריך שיכוון את רגליו, נאמר רגליהם רגל שרה. אז באמת למה אדם צריך לעמוד כמו, אז פה מסביר, כי אדם בזמן יכול להגיע בתפילה לבחינה של מלאך ממש. כותב הרשב"א הקדוש, שהמין האנושי, הכוונה בבריאתו, מה הייתה הכוונה בבריאת הבן אדם? מה הכוונה? להכיר בו או יתברך, ולרוממו, ולהודות לו, שהוא בראו, יש מאין, גמור, לעמוד לפניו, שרתו, שמור דרך מצוותיו. אז מה הוא אומר? מה התכלית של בן אדם? להכיר את הבורא, ולהודות לו. עוד קודם הרשב"א, מה ידכתיב לא תאכלו על אדם? שאדם אסור, לא תאכלו קודם שתתפללו, אדמכם, שאדם אסור לו לאכול, לפני שתתפלל. שם גם כן, כותב הרשב"א, שהאדם נברא, לעבוד בוראו, ולהודות לפניו, שהוא בראו. ואילו, לא יתפלל בהודה לפניו בכל יום, נמצא חוטא, על דמו שגורם מיטתו. הוא אומר, אדם שהוא לא מתפלל והוא לא אומר תודה, אז הוא חוטא. שאם אינו משלים חוק כוונת בריאתו, הוא לא משלים את החוק כוונת בריאתו, להודות ולהלל, לשבח את השם, ולשיר השם, לזה. ואילו לא, הוא אומר, כן, אינו משלים כוונת בריאתו, אינו מן הראויים להמשיך עליהם החיים, ולהשלים חוק כוונת בריאתם. ומסי אדם בשביל להמשיך לעצמו חיים, אז הוא צריך לעשות את הכוונה השם שלו הנברא. מה הכוונה? להגיד תודה. לשיר, לזמר. לכן אנשים באים אליי, קבלת קהל. אם הייתי מקליט את הקבלת קהל, באמת אם הייתי מקליט את הקבלת קהל, פשוט היה אפשר לעשות דיסקים, שהתעסקות שאין, כל אחד בא מספר לך, ככה, ממש, ממש, ואומר לך, תהיה לכם תודות והודיות, ואני שר, נהיה לי גן עדן, ורק נהיה לי יותר טוב, הייתי מקליט את הקבלת קהל, היה שצריכים רק לשמוע את הקבלת קהל. תודה, באתי רק לקראת תודה. באתי מהצפון, מהקריות, באתי לקראת תודה. כל אחד בלשונות, אני לא מחפש פה עכשיו. אז הוא אומר פה, הרשב"א הקדוש. עוד פעם אני אחזור. הוא אומר שאם אדם לא אומר תודה, הוא נמצא חוטא. בכל יום נמצא חוטא על דמו שגורם מיטתו. שאם אינו משלים חוק כוונת בריאתו, הוא לא משלים את החוק של כוונת בריאתו. אינו מן הראויים להמשיך עליהם החיים. הוא לא ראוי שהמשיכו לו החיים, להשלים חוק בריאתם. אדם ממשיך חיים לכל העולם שאומר תודה. כל אחד אומר תודה. אז הריטב"א, הריטב"א גם כותב, הוא כותב, הריטב"א אומר לשון ממש, אומר, כי העולם נברא לצורך בני האדם. ובני האדם נבראו לשבח ולהודות לקדוש ברוך הוא. העולם נברא בשביל בני האדם. בני האדם שמה נבראו? להודות ולשבח, לשבח ולהודות לקדוש ברוך הוא, לעובדו ונראה אותו. ואילו אלו האנשים שעושים כן, מי שהולך עם תודות והודעיות, קיימים העולם. והשאר הרי הם כבהמה, שאין עושים הדברים שנבראו בשבילה. מי שלא הולך עם תודות והודעיות, לא חי באמונה, אז הוא כמו הבהמה. הוא ממש כמו הבהמה. לכן ממש, אז ממש, טוב, בעזרת השם, בעזרת השם, תראו. תודה לבור העולם, באמת, בואו נגיד כולנו מזמור תודה, על הספר החדש ששם הוא עברי לעולם. שמאל לתודה, יהיו לאדוני כל הארץ,
עבדו את אדוני בשמחה, בואו לפניו, והנה נדעו כי אדוני הוא אלוהים, הוא עשנו ולא אנחנו, עמו בצון מלאיתו, בואו שעריו בתודה, הצר אותם בתהילה, הודו לו, ברכו שמו, כי טוב אדוני לעולם הזו, דור בדור אמונתו. עכשיו תקשיבו טוב. בורא עולם השתבח שמו, תודה לך בורא עולם, שעכשיו בורא עולם, הזה השם משלים את כל, משלים את ממש את ממש את את האור של הגאולה השלים, בזה שיצא הספר הזה. למה? כי ברוך השם, כשברוך הוא כתב ספר גן האמונה לעם ישראל, כתב ספר לגוי, אבל עדיין העיקר שבעם ישראל, שזה הנוער והילדים, לא יכולו ללמוד גן האמונה. כי גן האמונה כתוב בו סמים, בתי סוהר, עורכי דין, ממש נישואים, גירושים, קיצור, ממש מסחר, מה זה שייך לנוער? קיצור, בלי סוף, בלי סוף שם דברים. אשר בך כתב את הספר הזה, אל תחשבו שהעתקנו, זה פשוט כמו שזכיתי לכתוב ספר לגויים, גם זה, שבתי וכתבתי שמזיגה אותם לכתוב ספר לילדים. עכשיו באמת זה לא לילדים, היה צריך לכתוב אולי באמת בגלל אמונה למשפחה. למה? זה סוף סוף שכל אחד יכול לקחת עכשיו את הספר, ללמוד כל שבת בגן אמונה. כי עד עכשיו, מה תלמד עם ילדים? שאלות של גן אמונה הראשון. לא מתאים בכלל לילדים שישמעו כאלה שאלות. לא מתאים, הם לא יכולים, סתם מבלבל אותם. וכל הפרקים שלא שייכים, לא סתם. ועכשיו אפשר ללמוד גן אמונה כל המשפחה. כל אמונה כל המשפחה אפשר ללמוד. לעשות פסוט, פסוט סדר, בשולחן שבת, ללמוד גן אמונה בכל המשפחה. כן, באמת. אז זה השם. אז לכן, זה בדי. וכל מי שיש לו איזה השפעה, להכניס את הספר לבתי ספר, לגנים, לתלמודי תורה, וכולם יעשו תפילה יחד איתי, נפלל, שכל הבתי ספר בעולם, וכל התלמודי תורה בעולם, וכל הישיבות בעולם, גם ישיבות, גם ישיבות, נוער, ישיבות, כל הישיבות, הנוער, עד 18, עד 19, כולם לא יכולים ללמוד גן אמונה רגיל. מה יש, מה שייך בין ישיבה שילמד סמים, וזה מה שייך ללמוד בתי סוהר, מה שייך. עכשיו יש בגן אמונה לכולם, לכולם, מגיל אפס עד גיל אלף שנה. גם אדם הראשון צריך ללמוד גן אמונה. אז תקשיבו, תקשיבו טוב. כתיבו לך, הספר הזה ממש מושקע בו. כל הספרים האלה מניעות. אבל הספר הזה, כבר חודשים שסיימתי אותו, חודשים כבר סיימתי לכתוב אותו. חודשים הלכה להדפיס אותו, חודשים. כמה מניעות היה. לפני הגודל המניעות מבינים את החשיבות הספר. לפי גודל המניעות. אנחנו, בדרך כלל אני אקרא לעצמו ספר פשיטה, אבל אנחנו רוצים שיקחו להפיץ. וכל מי שיקרא להפיץ, אני מברך אותו שיהיה לו בנים בעלי אמונה. בנות בעלות אמונה. ממש מידה כנגד מידה, כמו שאתה מפיץ לילדי ישראל, שילדי ישראל יקבלו ילמדו אמונה, עכשיו כל העולם ילמדו אמונה. עד עכשיו היה חלק גדול מעם ישראל, מהעולם לא יכול ללמוד אמונה. שכל הנוער, כל הצעירים, עכשיו גם אמונה לכל העולם יש כבר, לכל הגויים, ליהודים, לילדים, כל העולם ילמדו אמונה. מלאז דעת אדוני כמים למים חוסים. כולם ידעו את השם, כולם ידעו את השם. מה זה השם? כמובן לא לשכוח את אומה ראש השנה. אני מקווה שכולם נרשמו. סיפרתי לכם, אם לא נספר לכם שוב, תדעו לכם, הרב עמוס, השם מנתניה, השם שמבהיהו, היה לו, הוא היה חברותה עם צדיק נסתר.
שאנחנו לא מכירים אותו, ונתן לו תקיעת כף, שיבוא אליו ויספר לו מה קורה בעולם העליון. באמת בא אליו, ואמר לו, נו מה קוראים החסידויות? אמר לו, הרבי מלובביץ' אי אפשר בכלל להגיע אליו, הוא עולה ועולה בגלל שהוא היה מזכה רבים. אמר לו, מה עם ברסלב? אמר, ברסלב זה הכי גבוה. אמר לו, ואמר לו הצדיק, שהוא יכול להיכנס לכל מקום חוץ לברסלב. אמר לו, למה? כי לא הייתי אומן ראש השנה. זה מדמים הצדיק שהגיע ישר גן עדן, והוא יכול לטייל בכל העולמות, וברסלב לא יכול להיכנס. לא היה אומן ראש השנה, לא להפסיד אומן ראש השנה. רבנו אמר לו, ציקוז, איש בעל יעדר, ועכשיו שאנחנו מצפים שעוד השנה יהיה בו משיעה, ממש כפשוטו, ממש הרב שלי התקשר לאמריקה, ואמר להם, תעלו מיד לארץ, שלא יתפוס אתכם משיעה בחוץ לארץ, תעלו מיד לארץ, ממש ככה. אז לכן אנחנו אומרים שאף אחד לא יפסיד, כי כל אחד יש לו חלק, כל מי שמגיע לאומן, יש לו חלק בגאולה, אז כל אחד לא יהיה, מה, כזה תיקון גדול לבן אדם, מה, איך אדם בכלל חושב, מה אדם צריך לחשוב בכלל? כזה תיקון ענק לבן אדם, תיקון עצום וענק, אם אדם קודם יהיה תמים ויהיה לה וירשם, אז בבקשה, לא, למסור נפש, על כל דבר צריך למסור נפש, כל שכן הדבר הזה.